רגע אחרי החגים, תראו מנחת על הראש של נבחרי הציבור שלנו. 2,615 עמודים של חוברת התקציב. למרות שהשנה הוגש בדיסק און קי, אם נחבר את כל העמודים, נגיע ל-777 מטר של נייר. מספיק בשביל להקיף מסלול ריצה כמעט פעמיים. כמעט 80 אוטובוסים שחונים זה אחרי זה, בלי הרבה רווח. אפשר גם לפרוס את הדפים ממשרד ראש הממשלה ועד לכנסת וחצי דרך בחזרה. ולקרוא את כל זה ברפרוף, מבלי להתעמק בנתונים, ייקח יותר מ5 ימים רצופים, בלי שינה. בחודשים האחרונים עבדו במשרד האוצר עשרות פקידים על כתיבת חוברת התקציב. החוברת שתקבע מה יעשו בשנתיים הקרובות עם הכסף שלנו. אבל לא כל מה שפקידי האוצר רוצים, קורה. ובליל אישור התקציב בממשלה, כאן, במשרד ראש הממשלה, מיליארדי שקלים זזו ימינה ושמאלה. כל המשרדים חותמים מול האוצר על הסכמים שמעולם לא נחשפו לציבור. ההסכמים לא קובעים רק כמה כסף הם יקבלו, אלא גם מה הם צריכים לעשות בשביל זה. בחודשיים הקרובים, הם הולכים לקיים דיונים על כל סעיף וסעיף בחוברת הזו. איך אפשר לקרוא את זה בכלל? ימבה. חומר. ימבה חומר. אף אחד לא יקרא את התקציב בכל מקרה. בתוך 120 חברי כנסת, 66 חברי קואליציה, יתמכו בכל מקרה, חברי האופוזיציה יתנגדו באופן אוטומטי. זה לא אומר שלא יהיו מאבקים מתוקשרים, אבל הסיכומים האמיתיים בין חברי הכנסת לפקידי האוצר יעשו בחדרים צדדיים. תתמוך בתקציב ותקבל מימון למטרה או עמותה שקרובות ללבך. בכל מקרה התקציב יעבור, הרי אחרת הממשלה תיפול. עתידם של 736 מיליארד שקל הולך להיקבע כאן בחודשיים הקרובים. לא לגשנו.